הייתי אם תרצה להסביר את הדברים. אני רציתי להעיר פשוט שאם אנחנו באמת רוצים להשתמש במשל של הגל בצורה יותר מלאה, אז מאפיין של הגל זה שמי שנמצא באותו רגע בנקודת העלייה והירידה, הוא מרגיש רק השפעות מקומיות. הוא יכול לומר, הדבר היחיד שקורה מסביבי זה שיש כאן איזשהו רגע של לחץ או באוויר, או רגע של חלקיק לידי שזז ועכשיו מזיז אותי ועכשיו יזוז עוד אחד. בכל רגע נתון יש רק עלייה וירידה מקומית, מנקודת מבט, שאם אנחנו רוצים להיות בנקודת המבט של נקודה כלשהי בתווך. ומצד שני, כשעושים זום אאוט, אז אומרים, זה לא יכול, כל התופעות המקומיות האלה בהצטבר, לא יכלו להיות בלי איזשהו תופעה שהיא כוללת את כל המרחב, מההתחלה ועד הסוף שלו. אז יש כאן את השילוב, הגל הוא משהו מרתק, בגלל שיש בו את השילוב של המאוד מקומי והמאוד כוללני. שזה נשמע פחות ברור כשאני אומר את זה בקול. זה היה ברור לי כשחשבתי את זה, כאילו. זה כמובן הרעיון הזה ממש נכון לגבי התפיסה ההלכתית, במיוחד כאשר אנחנו חושבים על הצירים של ההלכה שתיארתי. יש לך איזה דבר להוסיף על זה, יוסי, או מישהו רוצה להוסיף על זה איזשהו דבר? הם לא רוצים לבייש אותי, כאילו, עם חוסר האחיזה שלי במשוואות דיפרנציאליות חלקיות מהמעלה השנייה. לא, מה שאפשר לומר זה בדיוק נכון, שגל בהגדרתו המתמטית זה משהו שמתפשט לאינסוף. ועוד דבר גם שמאוד מאפיין מה שנקרא חלק מהגלים, כן, גלי אור למשל, מה שנקרא גל רוחבי. זאת אומרת, כיוון התנועה של החלקיק הבודד בסביבה המקומית הוא מאונח אורתוגונלי לכיוון התנועה של הגל עצמו. לתופעות שהולכות בכיוונים שונים לחלוטין. זאת אומרת, מה שהחלקיק חושב שקורה לאן אני זז, זה משהו שונה ממה שקורה לגל, לאן הוא זז. זה משחק מאוד מעניין בין הלוקלי לגלובלי, כן, בוודאי. מצוין, יוצא מן הכלל. זה באמת, זה בדיוק הרעיון, כי כל הזמן, מאז שאני טענתי שיש תירים תורניים או הלכתיים אורתוגונליים, זאת אומרת, המרחב ההלכתי הוא לימוד הפרטי, אתם זוכרים, כתר תורה, ואז המשא והמתן, שזה כתר כהונה, והאחריות, שזה כתר מלכות, דיברנו על זה אין סוף פעמים. הרעיון של גל הוא בעצם ההכנסה של הדברים האלה לתוך איזושהי מערכת שעובדת יחד. ואני חושב שהתיאור הזה יותר ויותר מסביר דברים. אני לא... אין לי שום רצון לעשות שידוך בכוח בין שני דברים, אין לזה שום סיבה. אבל הדבר הזה יכול להסביר כמה וכמה דברים בהלכה, אבל יש שתי גישות לעולם של המחשבה היהודית ולעולם של ההלכה, וזה בעצם הנקודה שחשובה לי בכלל, בכל העבודה שלנו ובמקום הזה במיוחד. אחת שאפשר לומר שההלכה היא מערכת יציבה, ויציבה במובן הזה, בצורה פשוטה היא יכולה לעמוד כמו שקובייה עומדת על הפאה שלה. אז בוודאי שניתן להפוך אותה וניתן לקלקל וכן הלאה, אבל באופן כללי המטרה של האיש ההלכה
שמתאר אותו רבי יוסי בר סולובייצ'יק, או כמו שמתאר הרבי מלובביץ' בכלל, גם את המכלול הזה של האמונה וההלכה, זה משהו יציב ולא זז ומאוד מאוד קבוע ובלתי משתנה. אני יכול להביא כמה דוגמאות בהגות המרתקת של הרבי מלובביץ' לגבי שני דברים שהם קשורים מאוד אחד בשני. אחד העניין של גירות, שאי אפשר לזוז כקוצו של יוד מן ההלכות של גירות, אתה לא יכול לוותר על שום דבר, אף על פי שאפשר היה הרבה כתבו על זה שהגירות תלויה במצב ההכרתי האמוני ההלכתי שיש בעם ישראל בכלל, אבל ולכן התפיסה ההלכתית של גירות צריכה לעבור שינויים, הוא טען שבשום אופן לא. והדבר השני, במקום של הגויים בעולם של התפיסה התורנית, כאשר הוא אמר שצריך להדגיש לפניהם כל הזמן שהם בני נוח, והתפקיד שלהם בעולם הוא ללמוד שבע מצוות בני נוח, לא פחות ולא יותר. עכשיו, רבי זאב שיושב כאן, יש לו ניסיון מעשי אדיר בעניין של גירות, לא יודעתה, מרים, המפעל שאתם מעורבים בו, ואני חושב שהכיוון היה כיוון מאוד מאוד דומה, נכון? זאת אומרת שיש קביעות, אתה לא זז מן הקביעות הזאת ואתה לא מוותר, ואתה לא אומר, תראה, אנשים היום הם אנשים שונים, ואם אתה אומר שצירוף לעם ישראל הוא צירוף למשמעת מוחלטת של ההלכה, אז אתה לא הסתכלת כל כך על עם ישראל, אז יש פה איזושהי בעיה בתוך המשוואה הזאת. אם אתה אומר שעם ישראל שווה למשמעת מוחלטת של ההלכה, אז זה דבר שלא כל כך עומד בפני מבחן, והדבר הזה דיברו עליו, דיברנו עליו כבר והערנו עליו. אתה רוצה להעיר משהו על זה, רבי זאב, על ההתלבטות שיש או על הפתרונות? אני חושב שתיארת את זה מדויק מאוד, ואין מה להוסיף. עכשיו, אז זאת גישה מאוד מאוד יציבה ומאוד מאוד ורואה את הדברים האלה כמו תמונה של סלע שאין לו שום מקום לשינוי, וממילא נניח העבודה שיוסי שיושב איתנו, יוסי חברנו, עוסק בה של אופטימיזציה, לא, בכלל לא קיימת, אין דבר כזה, זאת מערכת שהיא לא משתנה, שהיא אחוזה בתוך כללים שלה והיא לא מסוגלת לזוז. אתה זוכר, רבי מאיר הסביר לנו פעם כל כך יפה את הקפיאה של הקרח, מדוע הקרח מתפשט, והוא תיאר את זה כמסעיות עם קרניים שצריכות להסתדר במגרש חנייה, אבל הן נעצרות שם, המסעיות עם הקרניים צריכות להסתדר, ואז הן עוצרות, וזהו. והדוגמה לזה היא באמת הייתה תנועה הלכתית, היה מסע ומתן הלכתי שהתפתח, אבל בסופו של דבר התוצאה הייתה שהעניין נעצר וכל דבר נמצא במקומו, והוא בגדול אני יכול לומר לא משתנה. יכול להיות שינויים מאוד מאוד לא מורגשים שהם לא מורגשים, אבל בגדול זה לא משתנה. זאת אומרת, מה המסקנה המעשית? למשל, אם אני אקח אולפן גירות לפני 50 שנה, כמה זמן התחלתם לעסוק בגירות? לא 50 שנה, 30 שנה, נכון? 35, משהו כזה. נכון, ואני אקח את התוכנית עכשיו, חוץ מאשר שאולי אנשים יזדקנו בינתיים, אני לא חושב שיש שינוי מהותי בתוכן. אני צודק או לא? אני לא יודע, תגיד לי, אין לי מושג. לא, בתוכן אין, אולי אופי משתנה. כן, לא, אני מדבר על התוכן. לא, זה אותו תוכן. אותו תוכן ואותן דרישות, נכון? כן, זה ברור, כן. אוקיי,
זהו, עכשיו 35 שנה בזמננו, בהיבט של דורות, כן, זה נצח, זה עבר מהפך עצום, ובכל אופן, זה דבר שנשאר. עוד דבר שנשאר, שדיברנו עליו, יצוק בסלע, כמעט נשאר קבוע, זה משתנה קצת, אבל זה משתנה בלחצים פוליטיים, זה העניין של נישואים וגירושים. כאשר אתה יכול לראות דיינים שהם בני 80, לא, הם כבר פרשו לפנסיה, אבל כל פנים, אם לא היו פורשים לפנסיה, היו ממשיכים לדבר על הדברים באותה צורה כמו שדיברו עליהם לפני 50 שנה. ויש איתנות שלא זזים ממנה, ואמרתי, המייצגים שלה, המייצג הגדול של השני מייצגים יש בארצות הברית, אני לא יודע אם הסכימו על זה מראש ביחד, זה היה רבי מלובביץ' ורבי יוסף דוב סולובייצ'י. ממש הם היו, אני לא יודע אם הסכימו בדברים אחרים, אבל כאן הייתה להם ממש עמידה איתנה מוחלטת על ההלכה, ההלכה הקבועה. עד כדי כך שהרבי מלובביץ' אפילו המשיך לעשות ואמר מה שקובע זה גם המנהגים של חב"ד, גם הם יהיו קפואים בתוך המערכת הזאת ולא זזים מהם, וכך אנחנו את הדברים האלה משמרים ומקיימים. רולי, אתה רוצה להעיר משהו מהידיעה שלך? אני חושב שהתיאור הוא הוגן. כן? עכשיו יש דבר אחר שכולם היו עירים לו, אבל הם היו עירים לו ושמו את זה באיזשהו מקום אחר. ועל זה אני רוצה לדבר. זאת אומרת, אני רוצה לדבר על דבר שהוגל בתיאור המקסים גם שרולי אמר וגם שיוסי אמר, ההבדל העצום במה שמרגיש פוטון שהונה ומאונח להתקדמות של הגל והכוחות שפועלים עליו. אז ישנו דבר מאוד מאוד ידוע, והדבר הזה נכנס אל ההגות של אנשים שבימינו מי שער לזה, מי ששם לב לזה, אבל ממש מורחק מהמסגרת של ההלכה. אנחנו, חלק מהדברים לא חדשים, אנחנו ראינו, אבל אני לא זוכר שהתחייבתי רק לראות מקורות חדשים בהלכה. אבל לפני שאני אראה מקור הלכתי, אני אולי אתחיל מסביב. שנייה אחת, אני רק... אחד הדברים היפים הוא שאני לא צריך להראות רק מקור הלכתי. זה דבר שממש נוצר, נולד עכשיו, פודקאסט מלפני כמה ימים, ברשת ששקיליתי אותה עכשיו, אני מצטער, מה אני יכול לדעת? אתם יודעים מה זה מזכיר לי? את הנער הגוי, או את הבחור הגוי שיצא מהכנסייה ביום ראשון, פגש יהודי והיכה אותו מכות רצח, שואל אותו היהודי, מה קרה, מה עשיתי לך? הוא אומר, הרגת את ישו. אז הוא אמר, זה היה לפני 2000 שנה, אז הוא אומר, כן, אבל אני שמעתי על זה רק עכשיו. אז הנקודה היא, זה דבר שכנראה ותיק, אבל אני שמעתי עליו רק עכשיו, זה פודקאסט שנקרא The Joy of Why, שהוא חלק מקוונטה מגזין, שווה, אני מראה לכם את המסך, כי ממש שווה לראות את זה, מי שנהנה, יוסי, אתה מכיר את זה? כן, יופי, אני הייתי בטוח, על כל פנים, זה דבר מקסים, האורך שלו זה אדם ששווה את ליבי לפני שנים, סטיב טרוגט, שכתב ספר על סינכרוניות, שהוא ספר מאוד, ספר... מדהים בבהירות בנושא מאוד מאוד לא בהיר, מתמטי מאוד עמוק,
אז יש לו ספר של Joy of Why, עם המון סמליות, ויש לו דבר חדש, How Did Altruism Evolve. עכשיו, מי שעוסקת בזה, זאת הגברת הזאת, סטפני פרסטון, היא לא חשודה כיהודייה, וזה הדבר הטוב, זאת אומרת, זה מבט על אלטרואיזם מהצד האבולוציוני שלו, מצד פסיכולוגיה אבולוציונית, מדע גוי טהור. רולי הציג לי פעם ספר של אורן הרמן על אלטרואיזם, והדבר הזה הוא בעצם, הייתי אומר, ממשיך פחות או יותר, בכיוון אבל מתקדם יותר בהיבט של מדעי המוח, ושל פסיכולוגיה אבולוציונית. פה יש הטרנסקריפט של השידור, ואתם יכולים גם להקשיב לשידור. כל מי שמשעמם לו מה שמדבר יכול לעקוב אחרי זה. הדבר הטוב שיש כאן, שיש מקורות, יש מראי מקומות, מי שרוצה לראות טוב יותר את מה שנאמר, אבל זה מאוד מאוד חשוב. הדבר החשוב שיש בתוך הפודקאסט הזה, זה שכל סוגי האלטרואיזם, זאת אומרת, גם האלטרואיזם שהוא לא אנוכי בכלל. הדוגמה שהיא נותנת על אדם שמסכן את חייו להציל מישהו, במחיר שהוא עלול למות או שימות, וישאיר את הילדים שלו יתומים. עכשיו הסיפור שהיא מספרת היא סיפור על אדם שעמד עם שתי בנותיו ברכבת התחתית בניו יורק, וילד עם התקף אפילפסיה נפל ללפסים, נפל למטה אל הפסים, והרכבת התקרבה, האבא של הילדות קפץ על הילד, לא היה לו זמן להוציא את הילד, הוא שכב על הילד, והרכבת עברה מעליהם כאשר היה רק מרחק של סנטימטר כדי שהרכבת, והרכבת עברה מעליהם במרחק של סנטימטר, ואחר כך שניהם יצאו החוץ. עכשיו, הסוג הזה של עשייה היא בעצם לכאורה נוגדת את כמה וכמה מהעקרונות של הפסיכולוגיה האבולוציונית, שאדם, הפסיכולוגיה האבולוציונית אומרת שהשרידות היא שרידות שקשורה לשרידות גנטית. אני ממש אני מקבל גועל נפש, אני מזכר בספר של דוקינג על ה-Selfish Gene, אבל על כל פנים זה עניין של שרידות גנטית, ואז האדם העדיף את הילד הלא מוכר עם אפילפסיה על הבנות שלו. והשאלה האם זה יכול להיות איזה הסבר אבולוציוני, והתשובה היא שכן. זה נראה שפסיכולוגיה אבולוציונית היא כמו מדע המדינה, אחרי שתופעה קורית היא יכולה תמיד להסביר את הכל. אין בעיה להסביר את הכל בדיעבד, אבל ההסבר הוא דווקא הגיוני. ההסבר ההגיוני, אני אגיד לכם בקיצור, במשפט אחד את ההסבר, אולי תגידו אתם מה ההסבר, מה יביא אדם לעשות דבר כזה? איזה סיבה בעולם של הפיזיולוגיה יכולה להביא אדם לעשות דבר כזה? התניות מהסוג של לפעול הן לא התניות שהן fine-tuned, הן התניות שצריכות להיות רחבות, אז אתה צריך להגיב בצורה כזאת לילד ופגיע, ושזה יעשה לך טריגר. אתה לא, אם זה יהיה fine-tuned לאיזה משהו שאתה אמור לזהות אותו כמטען גנטי שלך, זה לא יעבוד. אז בסדר, אז השאלה אם אותו דבר יכול להיות כאשר זה יהיה ילד עזתי על הפסים, שהוא במופגן עם סרט ירוק מעזה. זהו, אם אתה לא יודע, אם אתה לא יודע מה יודע, אתה רואה, יש לו סרט ירוק על הראש. ואז אם אתה יודע, יגיד לך הפסיכולוגיה האבולוציונית, טוב, אז יש לך עכשיו conflicting instincts. יש לך את מה ששכנעת את עצמך ברמת החשיבת העל, ויש לך את הדחף האישי שלך, ויכול להיות שאתה עכשיו דוחק נגדו. אבל הוא בסדר גמור.
אבל יש... הייתי רוצה להוסיף כאן הדחף הזה של לעזור לקטן החלש הפגיע, הוא באמת, כמו שרולי אמר, זה, לא יודע אם זה ממש אינסטינקט, אבל זה קרוב לזה, והתגובה היא מאוד מאוד מיידית. רואים את זה אפילו אצל בעלי חיים, יש מקרים מתועדים, ואני חושב שיש גם סרטונים כאלה כן, ביוטיוב, זה כאן, שרואים הכל שלביאה פה. מאמצת איזשהו אופר של אנטילופה, שהיא רצה לצוד אותם, אבל מכיוון שהיא רואה פה איזה גור קטן וחמוד, אז היא מתיישבת לידו ושומרת עליו, וזה, במקום לאכול את ארוחת הבוקר שלה, ורואים פה בצורה ברורה ביותר את ההתנגשות בין שני אינסטינקטים בסיסיים ביותר, אצל בעל חיים לא חכם במיוחד, וזה נכון, ממש רואים את זה, יש כנס מצוין, ביוטיוב. יוצא מן הכלל, בדיוק, נכון מאוד, מה שאתה אמרת יוסי, קלה למטרה, ואני רוצה להוסיף עוד נקודה אחת, איך הדבר הזה עובד, כלומר אתם אומרים על אינסטינקט, אז יש פה איזשהו רעיון אחר, אני אשאל אתכם, אתם לא עושים את זה, אבל מדוע אנשים מריחים קוקאין? זה הורס את הבריאות שלהם, הם אולי יודעים שזה הורס את הבריאות שלהם, אבל הם ממשיכים לעשות את זה. מה הסיבה? מחמם להם. לא. הסיבה היא שזה יוצר מצב שכמות הדופמין במוח גדל, כמות הדופמין במוח גדלה, ואז מה קורה בסופו של דבר? האדם מרגיש התעוררות, הוא ממש מרגיש חי, הוא מרגיש פעיל, הוא מרגיש תוסס, הוא מרגיש מלא כוח, הוא מרגיש כיף, הוא מרגיש תענוג. עכשיו, כדאי שתקראו קצת על דופמין וה... זה מה? כאילו שמישהו בנה לנו, זה כאילו שמישהו בנה לנו backdoor לעשות טריגר לתחושה של מה זה טוב, והbackdoor הזה אפשר להפעיל אותו בצורה שכבר יוצאת משליטה. נכון, נכון. נכון ואז שוב, מאוד. הדוגמה מהעכברים זה שהעכברים כן ירעבו למוות תוך כדי שהם יבחרו את זה ולא את ה... וגם בני אדם. ובלי דופמין, אם נותנים להם דברים נגד דופמין... אבל זהו, אבל אם בלי דופמין, כל יצר החיים קורס. הם כאילו, ימותו, ואז... בדיוק. נותנים כן. להם אל דופה, ואז הם נותנים לאנשים עם... סכיזופרנים. סליחה, לא אל דופמין, הפוך. דברים אל דופה, אל שמעכבים... דופה מאיר אותם, כן. מאיר אותם, כן, אז הם ימותו. אבל דבר נוסף שאמר יוסי, עכברושות שנולדו להם ילדים, עכברים קטנים שמצייצים להם, ויש להם במבוך שתי אפשרויות, ללכת אל ילדים וללכת אל הקוקאין, והם מכירים את הקוקאין, והם מכורים לקוקאין, הם ילכו לילדים שלהם ולא לקוקאין. רק לשים בסוגריים את כל הטיעונים מהסוג הזה, וגם אולי אורן היה אומר את זה אם הוא היה פה, אומר, תראו, זה ענף אבולוציוני אחד, יש לנו כל מיני ענפים אבולוציוניים אחרים, כמו בעלי חיים שמעולם לא רואים את הילדים שלהם, כן? דיונון מקריב את עצמו למוות כדי שהדיונונים שלו ישרדו, אבל זה לא מייצר אצלו יצר כלפי דיונונים, כי הוא מעולם לא יראה אותם. זאת אומרת, הוא מקריב את הגוף שלו, היא מקריבה את הגוף שלה כחלק מהתהליך של הלידה, אבל זה לא מייצר איזה משהו בהתנהגות ביום-יום שלהם ליצור קטן יותר. זאת אומרת, יש, זה מסלול, אנחנו מדברים על מסלול אבולוציוני מסוים. על המסלול כאילו. שקיים אצל יונקים. יונקים, כן. זה, זה, זה המסלול של יונקים, ואפשר לומר שזה בא מהיניקה אפילו, זה כלול בשם שלהם, יונקים. זה חלק מהתבנית. נכון, אני מסכים בהחלט. עכשיו, מה שאני רוצה לומר, זה דבר מעניין בהיבט ההלכתי, וזה לפי דעתי, יש שתי גישות הלכתיות מאוד מעניינות ומאוד חשובות. הרמב"ן כותב על הרעיון של עקן ציפור, ועל הרעיון של אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד וכן הלאה, שלאימא הבהמה יש רגש של צער על העגל שלה, והדבר הזה דומה למה שיש בבני אדם, והתורה אמרה להתחשב בזה. לדעתי, האמירה הזאת של הרמב"ן בפירוש החומש, אז היא אמירה מאוד חשובה, היא פיבוט, היא ציר. זאת אומרת שהרעיון של אלטרואיזם או רחמים,
על פי הרמב"ן, ולפי דעתי אפילו כל העניין של משפטי התורה שבין אדם לחברו, הם הכל בנויים סביב העניין הזה, שבעצם הבסיס שלו הוא בהחלט, אפשר לומר, אידיאולוגי. אני יודע, גם יוסי שדיבר על הלוויה שמניקה גור של עופר, אני לא יודע אם הוא התכוון שזה אידיאולוגי או אולי משהו רוחני, יש איזה, אבל מה זה משנה? זה לא חשוב. זה דבר שהוא קשור אל בעלי החיים בכלל, וגם התיאור שרולי נתן, שזה שייך לא רק אצל יונקים, וזה שייך אצל יונקים כמו, יונקים זה ממש קשור בכל ה... איך זה, מה זה יונקים? המלאכה, כבר שכחתי מה זה, אבל על כל פנים, זה שייך אצל יונקים, וזה גם אצל לא יונקים. טוב, העניין הזה, זה ממש שווה לקרוא ולהבין את זה, אבל בדרך כלל כשאנחנו מדברים על אבולוציה, על הרעיונות של אבולוציה, אנחנו מדברים על דברים שהם קיימים בגוף. ואני לא יודע למה הרמב"ן התכוון, מה התפיסה הפילוסופית של הרמב"ן לגבי רוח הבהמה. הוא בוודאי תפס שלבהמה יש רוח. כך גם כותב המהר"ל, כך כותב גם כותב הכוזרי לפני הרמב"ן והמהר"ל אחרי הרמב"ן. אבל אני חושב שהרמב״ם מתייחס לעניין אחרת לגמרי, ממש אחרת לגמרי באופן מהותי. וההתייחסות של הרמב״ם לעניין היא בעצם דוגמה ואולי כניסה לתוך העולם של הגל ההלכתי או השדה ההלכתי. זה שדה שהלכתי שבו דברים מתפשטים בצורה של גלים. זהו, אני אתחיל עכשיו להסביר את העניין. איך אני מוצא את הרמב"ן? שכחתי לחפש אותו, אבל אני אנסה לאתר אותו עכשיו. זה שהוא אומר על אכזריות? זה שהוא אומר שהבהמה מרחמת על ילדים שלה. יש מקום שאומר שזה מידת אכזריות לעשות זאת, כן. כן, הוא מביא את הרמב״ם במורה נבוכים, כן, סליחה, את זה. זה רמב״ן שמביא את הרמב״ם במורה נבוכים כנימוק לשילוח הקן ואותו ולבנו לו תשחטו ביום אחד, כדי להזהיר שלא ישחוט הבן בני האם, כי יש לבהמות דאגה גדולה בזה. ואין הפרש בין דאגת האדם לדאגת הבהמות לבניהם, כי אהבת האם וחנותה לבני בטנה איננו נמשך אחרי השכל והדיבור, אבל הוא מפעולת כוח המחשבה המצויה בבהמות כאשר היא מצויה באדם וכו'. אז הוא אומר, וזה העניין שגזר וכו', אז יש שאלה של טעמי המצוות, אבל הרמב"ן אומר שהטעם הוא לחנך את האדם לרחמים. זה לא משנה, אבל הרמב"ן מקבל את העיקרון הזה, ועוד פעם אני אחזור, הרמב״ם כותב שהטעם הוא רחמנות על הבהמה, הרמב״ן מקבל את העיקרון הזה, אבל אומר שזה רפלקטיבי, זה לא שהדבר הוא כלפי הבהמה, אלא שהאדם ירחם, והאובייקט הוא לא הבהמה, אלא האובייקט הוא האדם, ואני חושב שבדבר הזה הרמב״ן קבע יסוד הלכתי מאוד פשוט.
שהאדם צריך להתחשב, זה נכון, לפי הרמב״ם, אם האובייקט זה הבהמה, זה משהו אחר, אני אסביר את זה אחר כך. אבל לפי הרמב״ן, שהאדם נפעל מפעולותיו, כמו שיגיד ספר החינוך, ושהאדם ירגיש רחמנות על הבהמה כדי להתחנך, הדבר הזה אומר שבעצם המצוות מחנכות את האדם לדבר שבעצם טמון בבעלי החיים, שכמו שכותב הרמב״ם, ואין הפרש בין דאגת האדם לדאגת הבהמות על בניהם. אני אולי אסביר את המחשב שמצאתי את הרמב״ן, נתנו את הרמב״ן, נדבר עליו יותר בעיון, בתשומת לב. מה שהרב כותב במורה נבוכים, זה שבדיוק שהרעיון הוא אבולוציוני, שאין הדבר, השכל והדיבור שהן יחודות אלוקיות, אלא בפעולות כוח המחשבה מצויה כבהמות, כאשר היא מצויה באדם, החלק החיוני, מה שקוראים לו הנפש החיונית, זה החלק של בעל החיים שיש בתפיסת האדם. הרעיון של הרמב״ם הוא, שלדעתי, שהאדם כיצור שמבין את הקדוש ברוך הוא, כיצור אלוקי, צריך לחמול, לתפוס את דאגת הבהמות על בניהם, ולהתחשב בה. ואילו הרמב״ן אומר שלא, זה לא הנקודה, הרמב״ן אומר שהאדם צריך לתגל לעצמו את האמפתיה הזאת, את הרחמנות שהבהמות מרחמות על בניהם, וזה הבדל עצום, כי לפי דעתו של הרמב״ן, אז העניין הזה של רחמנות הוא עניין מאוד מאוד חשוב ללמד אותנו מידת הרחמנות ושלא נתאכזר. לדעתו של הרמב״ם, התורה היא עניין של השכלה ושל חיבור אל הקדוש ברוך הוא. ולכן העניין של רחמנות ואכזריות זה לא קשור למצוות התורה, זה קשור למידות נכונות. זה קשור למה שיש בהלכות דעות, זה דבר של מידות נכונות, אבל כשאתה מדבר על המצוות, המצוות הן שכל אלוקי. הגישה הזאת היא שונה לחלוטין, ואנחנו נעמוד עליה אחר כך. עכשיו נלך למורה נבוכים. זה קודם כל הרמב״ם. בפרקי אבות, בפירוש המשנה, אנחנו למדנו את הדבר הזה, זה פרק רביעי משמונה פרקים, ההקדמה לפרקי אבות, ששם הוא כותב מכל מה שאמרנו בפרק זה, שכלפי המעשים הממוצעים ראוי להתכוון, ושאין ראוי לצאת מהם לשום קצה משתי הקצוות, אלא על דרך הריפוי והקבלה בדבר הנגדי. עכשיו אומר רמב״ם, כך האדם השלם ראוי לו, מה זה נקרא האדם השלם? אני חייב להסביר את הנקודה הזאת. האדם השלם זה ששכלו שלם, כלומר שכלו שלם במובן שיקרא לו הרמח"ל, רוח הקודש. זה המטרה של השכל השלם, כן, הרמח"ל והרמב״ם ברור שאמרו כאן דבר אחד, שיש מצב שהאדם קולט את השכל האלוקי בשלמות, האדם השלם, וכמובן ככל שהוא יותר שלם, ככל שיש לו יותר קשר אל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממנו, ראוי לו לבקר מידותיו תמיד, וישקול מעשיו, ויבחון תכונות נפשו יום יום. בכל זמן שיראה נפשו נוטה כלפי קצה מן הקצוות, יחיש את הריפוי. ואל יניח לתכונות הרעות להתחזק בחוזרו על מעשה הרע כמה פעמים כמו שבארנו, וכן ישים נגד עיניו את המידה הגרועה שבו וישתדל לרפותה תמיד, הוא אומר, כיוון שעל כל פנים יש לכל אדם מגרעות. הפילוסופים כבר דיברו על זה, אבל ספרי הנביאים יש בהם הרבה.
באיוב כתוב, הן בעבדיו לא יאמינו ומלאכיו ישים תהולה ומתנהג כלוד אישה, ושלמה אמר בהחלט, אין אדם צדיק בארץ אשר יעשה טוב ליחטא, ואתה יודע כי אדון הראשונים והאחרונים משה רבנו, אז בקיצור, הוא חטא בזה לפי דעתו של הרמב״ם, שהוא כעס, ואז אנשים בני ישראל למדו ממנו שהשם כועס עליהם, וזה היה לא נכון, זה היה מסר לא נכון. חשוב מאוד לקרוא את דברי הרמב״ם האלה בעיון, הם דברים שלומדים אותם בבית ספר, אבל שווה לחזור ולקרוא, ללמוד אותם בעיון, כי הם מאוד מאוד חשובים. על כל פנים, מה הדבר העיקרי בעיניי שכותב פה הרמב״ם? הוא אומר שיש לכל אדם מגרעות. זאת אומרת, המגרעות זה דבר שאתה לא משתחרר ממנו. זה לא שיש לאדם מלידתו מגרעות, אלא יש לאדם מגרעות שבאות כל הזמן. זאת אומרת, המגרעות הן פשוט תוצאות של היות האדם אדם, אדם פעיל כאדם, אז יש מגרעות. לכן האדם לא יציב, לכן האדם הוא אוסטילטור, ומזה בא כל הרעיון של ההתפשטות של ההלכה בגל. כך האדם השלם ראוי לו לבקר מידותיו תמיד, וישקול מעשיו, ויבחון תכונות נפשו יום יום. אז ברור שהאדם השלם יבחן את זה יום יום. האדם הפחות שלם יבחן את זה כאשר הוא עומד לפני גירושין, או כאשר הוא עומד לפני סכסוך, או כאשר הוא רואה בעיה, או כאשר הילדים מתקוטטים איתו. אבל האדם השלם ראוי לו לבקר מידותיו תמיד, וישקול מעשיו ויבחן תכונות נפשו יום יום. בכל זמן שיראה נפשו נוטה כלפי קצה מן הקצוות, יחיש את הריפוי, ואל יניח לתכונות הרעות להתחזק, וחוזרו על מעשיה רק כמה פעמים. זאת אומרת, שלא יהיה סלע. אז איך מתאר הרמב״ם את השיווי המשקל האנושי? כשיווי משקל לא יציב, שצריך להשקיע בו מאמץ מתמיד לייצב אותו, אבל לא בגלל שבאות רוחות ומפילות אותו, אלא בגלל שמבפנים כל העסק לא יציב. זאת אומרת, זה כמו משהו שעומד על אונייה והוא לא יציב, ולכן צריך כל הזמן לאזן אותו. יש פודקאסט אחר ששמעתי שהוא מעניין, אני צריך לאתר אותו, אני לא זוכר איפה הוא, מזמן, על מערכת שיוצרה עבור אוניות, מערכת תקשורת שיוצרה עבור אוניות, תקשורת לוויינית. אז יש אנטנת לוויין שצריכה להיות מכוונת בדיוק אל הלוויין, מה עושים כשזה עומד על אונייה, והאונייה זזה כל הזמן. אז הדבר הזה צריך לתקן את עצמו כל הזמן ולהיות מחובר לאונייה, בטח יוסי יודע זה יותר ממני, אני לא זוכר אם אני זוכר נכון או ששכחתי. אבל על כל פנים זה ממש התיאור של הרמב״ם לגבי האדם השלם. אתה זוכר את הדבר הזה יוסי, את הטכנולוגיה הזאת? לא. אני צריך לבדוק את זה. נדמה לי שזה היה באתר של אורביט תקשורת, אבל אני לא בטוח. איך שלא יהיה, הרעיון הזה הוא ממש מדהים. עכשיו, היות והרמב״ם כותב שכל המצוות הם מאיסור והיתר, כל המצוות, תרי"ג מצוות, שכולם הם לאזן את האדם, איסור כל המאכלות, איסור הביאות האדם, וחיוב כתובה וקידושים, ואיסור בין איש לאשתו, וכל הדברים האלה זה כדי שיתרחק מהגבול ונצא מן המצוע, ומה שבא בתורה מנתינת המעשרות, והשמיטה והיובל והצדקה, זה כדי שתתחזק בנו מידת הנדיבות, ועל דרך זה תמצא שכולם מכשירים כוחות הנפש, והוא ממש ככה, אם הוא היה כותב פה את חלק, הוא כיווט פה את חלק ג' של מורה נבוכים, טעמי המצוות, כל המצוות באו לעשות, לאזן את האדם. אבל ברור דבר אחד, הוא אומר, מה יקרה אם יש אדם ש...
שהשחל וחשב להוסיף, לעשות חומרות, אז הוא שחל ואידיוט. מכיוון שהוא מוציא את עצמו מן האיזון, הוא הולך נגד כוונת התורה. אבל מה קורה אם הוא צריך את זה? זה סיפור אחר. אז האדם השלם שמתאר פה הרמב״ם דומה לתיאור שיש לו דווקא בחב"ד, שכתב אותו הרבי הרש"ב בשורש מצוות התפילה, על זה שבעצם החומרות שאדם עושה, איך אומרים, הוא לא מתאר את זה כך, אבל זה מין מנגנון כזה של איזון על גבי סיפון של אונייה. אתה מתכוון בדרך מצוותיך? לא, בשורש מצוות התפילה, בקונטרס שלו. הוא כותב שחומרה זה, אסור לקחת חומרות קבועות. החומרה היא דבר, זה דבר שממש אכפת לך ואתה מרגיש שאתה צריך אותו. המקום של קבלת החומרה לפי הרבי הרש"ב זה התפילה. זה מין זמן של סוג של חשבון הנפש כזה, ואז האדם שם את המשקולות, או שכמו שיוסי אומר, עושה את האופטימיזציה, אבל צריך לדעת דבר אחד, זה לא יהיה יציב אף פעם. כלומר, אנחנו לא נגיע למצב יציב, אנחנו על סיפון של אונייה. אם יש לך הערה על דבר כזה, רבי יוסי, על אופטימיזציה, על סיפון של אונייה, אז אני אשמח לשמוע. לא כרגע, בהמשך. זה בעצם המצוות. לכן העסק שלנו במצוות הוא כל הזמן גל. זה עולה ויורד, זה משתנה. עכשיו, כמו שרולי הסביר לנו וכמו שיוסי הסביר לנו, זה אישי לגמרי. וזה גם מה שכותב הרבי הרש"ב, והחומרות יכול להיות לא רק תלויות בזמן ותלויות באדם. האדם צריך להחליט מה אני מקפיד יותר ומה אני מקפיד פחות. עכשיו, אי אפשר להישאר קבוע. בעצם מה שהרמב״ם כותב פה, אתה יכולת להישאר קבוע אם היית סלע על קרקע מוצקה. אבל רבי זאב, לא בעכשיו, בפגישה אחרת הסביר לנו, שאפילו כדור הארץ הוא לא קרקע מוצקה באמת, אנחנו יודעים את זה, כדור הארץ נע סביב עצמו וסביב השמש, ואפילו מערכת השמש היא לא מערכת יציבה, ואפילו הגלקסיה היא לא מערכת יציבה, ושום דבר הוא לא מערכת יציבה, ואפילו לא דבר שאפשר לנבא אותו מראש, אלא דבר שמצריך התאמות כל הזמן. כדי להיות יציב בתוך כל העולם המטורף הזה, צריך התאמות כל הזמן. והאדם שבוודאי יש לו מגרעות, והאדם מזדקן, והאדם יש לו משפחה וילדים ועסק וכל מיני דברים אחרים, אז האדם צריך להתאים את עצמו, והדבר הזה, ההתאמה הזאת, מה שהיא דורשת, זה שכל. לא אבולוציה. זאת אומרת, זה לא אינסטינקט, זה לא דבר שבא מתוך שיקול של שרידות, אלא להפך, זה לא מתוך שיקול. מכיוון ששיקול השרידות הפשוט לאדם, זה יהיה להתחתן, להוליד ילדים, בתוך מסגרת קבועה, בתוך, הייתי אומר כך, האבא היהודי המסורתי, מתוך שיקולים של שרידות, דאג שהילדים שלו יתחתנו כמה שיותר מוקדם. הדודות של כל בחורה מתוך שיקול הישרדותי, שאלו כל פעם בליל הסדר, בחורה רווקה, למה עוד לא התחתן? וזה נורא מרגיז, אבל זה הישרדותי לגמרי, זאת אומרת להפך, זה מה שרולי אמר, שלא תמיד המפה הגנטית עובדת, נכון, הם ישאלו כל רווקה שהם פוגשים, למה לא התחתנת? לא רק את האחיינית שלהם, מספיק שהם דודות, ואז הן אפריות לכל הבחורות הרווקות שבסביבה. כן, זה התכונה של היונק היהודי. אבל כאשר מדובר על האדם שיש לו שכל,
אז הוא יגיד, לא לי. למשל, בין אזי האיזון שלו, תחושת האיזון שלו הייתה, שלא להתחתן. עכשיו אתם חושבים שזה בין אזי לבדו, הרמב״ם כותב את זה. ההקדמה, אולי נסתכל, אתם יודעים מה, אנחנו צריכים לראות את הדברים בפנים, אנחנו כבר, ללכות אישות יש ארבע מצוות, ולפרות ולרבות מן האישה. זאת מצווה יסודית, ברורה. זה פרק י' אם אני לא טועה. לא, עוד רגע. זה מזונות, זה הנה, זה עונה, זאת מצוות עונה, אבל יש מצוות פריה וריליה, נעזוב כרגע מצוות עונה. עונה זה בין איש לאשתו. הנה. מי שחשקה פרק תתווה, פרק תתווה והלכה ג', מי שחשקה נפשו בתורה תמיד, לא בן עזאי, לא אחד בדרה, הוא לא כותב שזה חסידים הראשונים או חכמים הראשונים. חסידים הראשונים או חכמים הראשונים זה קוד של הרמב״ם לדבר שהוא לא מעשי, זה לא אתה. הוא מביא את זה כדוגמת קיצון, אבל זה לא אתה, מי? כל אחד. שחשקה נפשו בתורה תמיד ושגה בה כבן עזאי, אבל לא שהוא מוכשר כבן עזאי, שכל חכמי ישראל חשובים לפניו כקליפת השום, אלא פשוט זה הדבר שהוא רוצה לעסוק בו, על זה הוא חושב, ונדבק בה כל ימיו, ולא נשא אישה, אין בידו אבון. הוא שלא יהיה יצרו, מתגבר עליו. טוב, זה משהו אחר. אבל הנקודה הזאת היא נקודת איזון ברורה. זאת אומרת, כשאנחנו דיברנו על התנועה של האדם, בין לפרות ולרבות, שהוא עניין אבולוציוני ברור, וזאת מצווה ברורה. ואז האדם צריך לאזן את עצמו בין כל הדברים שמעניינים אותו, וכל הדברים שנמצאים באישיותו. אדם יכול לומר שהאיזון שלו, אדם יכול להחליט בשכלו, שהאיזון שלו הוא לא להתחתן עכשיו. עכשיו, יש אדם שלא התחתן אף פעם. זאת אומרת שמה שלמדנו כאן, לבקר מידותיו תמיד ולשקול מעשיו, הוא יכול להחליט שלא יקיים מצווה מסוימת. ומצוות פריה וריליה היא המצווה הראשונה, היא מצווה חשובה, היא מצווה מוחלטת. אדם יכול, לא כתוב פריה ורבייה אם כך וכך, אם משעמם לך. אלא זאת מצווה מוחלטת, ובכל אופן זה כלול בזה שהאדם השלם ישקול ועשה ויבחון תכונות נפשו יום יום. כשאני מדבר על השדה ההלכתי, זה בדיוק הכוונה שלי שישנה תנועה. עכשיו, אז יש מגרעות ויש התמודדות עם המגרעות. המגרעות הם למשל, הטרדה
המעשית שאדם מרגיש. זאת אומרת, אדם אומר, וואו, אני טיפוס כזה, שאם אני לא אפרנס את אשתי, אני לא אוכל לחיות. אם אני לא אגדל את ילדיי בתנאי רווחה, אני לא אוכל לחיות, אני לא עושה את זה. אני לא יכול, כי אני צריך ללמוד תורה. אז, אבל כמובן, זה צריך ביקורת, יש תנאים, לכן צריך את האדם השלם, האדם שהוא, אבל כל ההכרעות האלה הן הכרעות שכליות, הן לא החלטות אבולוציוניות, אין להן לפי דעתי ולאבולוציה כלום, הן החלטות שקשורות בהנהגה של הקדוש ברוך הוא את השכל של האדם. עכשיו, בוודאי שהאבולוציה או מה שהקדוש ברוך הוא, התכונות שהקדוש ברוך הוא טבע בבעלי החיים ובאדם, כן, הרמב״ם והרמב״ן לא הכירו, לא חלמו שמישהו עוד יחלום על האבולוציה, אבל הם אמרו שיש תכונות משותפות לאדם ולבהמה, למרות שהם יצורים שונים, אז יש שכל משותף לאדם ולבהמה, זה אפשר לראות את הדבר הזה, לא, זה לא חוכמה גדולה. ולכן, אז גם זה יש עניין אלוקי, אבל כאן מדובר על משהו אחר לגמרי. ואני חושב שהדבר הזה אומר שיש תנועה. ומה הבעיה? הבעיה היא לפעמים שקשה מאוד לעשות תנועה בעידן שהרבה אנחנו חיים, אתם מכירים את המשוואות האלה טוב ממני, יוסי בוודאי הרבה יותר טוב ממני ורבי זאב הרבה יותר טוב ממני, מה קורה כשמדובר על המון אנשים? כאשר מדובר על הרבה אנשים שכל אחד נמצא בתוך אוסילטור כזה, אז קשה מאוד לקיים חברה בדרך הזאת. אז לכן יכול להיות שמה שקורה, אנחנו מייצרים יציבות באופן מלאכותי. ועל זה אני אצטרך שיוסי יעזור יותר. ואז אני בעצם כן צריך לעשות תהליך של אופטימיזציה לחברה שהיא תהיה יציבה. אבל זה לא העניין היסודי, זה איך אומרים, זה דבר פרקטי. אבל באמת הרמב״ם ממליץ על זה שהאדם יבדוק וישנה את הקצה שלו, ינוע, יעלה וירד כפי שצריך. זהו. עכשיו אני רוצה לדבר על הדבר הבא, איזה מבחן אני יכול לדבר? אני לא רוצה להתחיל לדבר על הלכות גירות, ואני לא רוצה להתחיל לדבר על הלכות צדקה, על הלכות אישות, אני אדבר על צדקה. כי זה דבר שאפשר לדבר עליו ולא יעצבן אף אחד. כן, ואני יכול לומר שהלכות גירות יציבות, והלכות אישות יציבות, ולא זזים מהם, ונדבר על הלכות צדקה. כן, כמובן שהלכות צדקה מאוד מרכזיות בעניין הזה, שתתחזק בנפשנו תכונת הנדיבות, כל מה שבא בתורה, נתינת המעשרות והלקט, השכחה והפאה וכל זה, כל זה קרוב לפזרנות, ונתרב לגבול שתתחזק בנו מידת הנדיבות. טוב, אז אנחנו נתחיל לדבר על הצדקה. אז אנחנו כבר ראינו את זה במורה נבוכים, אבל אני חושב שלא עיינו בדבר הזה מספיק. יש פה הפרקים שהם סוף מורה נבוכים, אנחנו למדנו על משל הארמון, על הצורך להכיר את הקדוש ברוך הוא, וזה הדבר שעליו מדבר הרמב״ם בסוף ובהתחלה ובאמצע, בכל מקום, גם בשמונה פרקים, שהשלימות של האדם היא כדי להכיר את הבורא, לצורך זה האדם נברא, גם בפירוש המשניות. ועכשיו נכנס הרמב״ם, הייתי אומר, לפאנצ'ליין של מורה נבוכים. הסוף, הדבר האחרון, המסקנה. נו, מי הפושע? כן, זה הדבר, המסקנה, מה, לאן, איפה אנחנו מזהים את המטרה.
פרק זה יכלול הסבר משמעויותיהם של שלושה שמות שנזקקנו להסבירם, והם חסד, משפט וצדקה. עכשיו הרמב״ם מדבר על צדקה כל הזמן, ועכשיו הוא מדבר על צדקה. אוקיי, אז יש הצדקה האבולוציונית, הצדקה של היונקים, הצדקה האלטרואיזם בעצם, הייתי אומר שבאמת אלטרואיזם זאת ההגדרה הנכונה של הצדקה. אבל יש לרמב״ם עכשיו דבר אחר לגמרי, כשהוא עובר לדברים הכי פסיקים, חסד, ודאי אלטרואיזם. צדקה זה סוג של אלטרואיזם, משפט זה סדר, לעשות סדר, לעשות עדיפויות. חסד, משפט וצדקה הם שלושה כוחות אבולוציוניים לגמרי. יש משפט ויש חוקים בבעלי החיים, בוודאי אצל היונקים יש גם משפט. יש, מה שנקרא, שלי, אני, אתה לא תיקח ממני אחרת, אתה לא תגנוב ממני אחרת, אני אעניש אותך. אני מסמן טריטוריה, וכן הלאה, והמשפט נחות, והחסד והצדקה, דיברנו עליהם כבר. ועכשיו הרמב״ם יסביר את החסד והמשפט והצדקה במישור אחר לגמרי. וזה הדבר המדהים. עכשיו, מי שאוהב את תיאוריית הענף, האילן של הרמח"ל, ולא למד את הדיר במרום, שם יש ואותה, ונניח מי שלומד את קוף למדחת פתחי חוכמה בלבד או דרך השם, אז הוא יגיד שברור, נו, חסד, משפט וצדקה של בעלי החיים, השתלשל מן השכל האלוקי של חסד, משפט וצדקה, שמתחילים בעולם האצילות, בחוכמה האלוקית, וזה ירד אל תוך העולם עד שהגיע לחסד משפט וצדקה אבולוציוני. אז ממילא אני לא צריך למצוא הבדל גדול בין החסד שהבהמה מרגישה אל העגל שלה, או שהלוויה שיוסי דיבר עליה מרגישה אל הגור של האנטילופה, שלבין חסד אחר, לבין חסד אלוקי. הרמב״ם יסביר, תצא מן הרעיון הזה. כל הספר כתבתי כדי שתצא מן הרעיון. באופן מסוים, החסד והמשפט והצדקה האבולוציוניים, הם משל למשהו אחר, הרבה יותר חשוב, אחר לגמרי, ואין לי ספק בעולם ש... דעתו של הרמב״ם, הלכות צדקה יש להם שני מישורים. יש מישור אחד שהוא הדבר האבולוציוני, וזה באמת נכון מה שהרמב״ן כתב עליו. ויש דבר שונה לחלוטין, שהוא עניין של שכל והתדמות לקדוש ברוך, שהוא דבר אחר לגמרי. ולכן גם התוכן של מצווה, לכן גם ההלכות תהיינה אחרות, ויהיה איזה רמזים בהלכות צדקה של הרמב״ם. אחרי, אם נקבל את הרעיון הזה, אז נוכל להמשיך ולבחון ענייני הלכה אחרים. אבל בראש ובראשונה אני חושב שהצדקה היא הדבר שבו אפשר לבחון את הדברים טוב יותר. אני אעשה דילוג להלכות צדקה. הלכה זי. פרק הלכות מתנות עניים, פרק י' הלכה ז', שמונה מעלות יש בצדקה זו למעלה מזו, מעלה גדולה שאין למעלה ממנה זה המחזיק ביד ישראל שמח ונותן לו מתנה או הלוואה או עושה עמו שותפות או ממציא לו מלאכה כדי לחזק את ידו עד שלא יצטרף לבריות לשאול, ועל זה נאמר, והחזקת בו גר ותושב החיימך, כלומר,
החזק בו עד שלא ייפול ויצטרר, פחות מזה הנותן צדקה על עניים ולא ידע למי נתן. אז עכשיו, כשאני מדבר על הרחמנות האבולוציונית, על הרחמנות אפילו של אותו אדם שקפץ על הילד ושכב עליו, זה לא זה. זה לא זה. אבל בוא נדבר על זה. המעלה הזאת בעצם אין התקדמות מן המעלה הראשונה למעלה השנייה. זה קפיצה. בין המעלות יש התקדמות, ממש. אבל כאן אין התקדמות, מכיוון שפה מדובר על אדם שלא יודע למי הוא נותן, ופה מדובר על אדם שיודע בדיוק מה השני צריך. הוא יורד לתוך ענייניו של השני, ויודע מה יקלקל אותו ומה יעזור לו. מתנה של כסף לא תמיד עוזרת, מתנה יכולה לקלקל, רחמים יכולים לקלקל. האדם שמחזיק ביד ישראל שמח ונותן לו מתנה או הלוואה או עושה עם שותפות או ממציא לו מלאכה, אלה הם דברים שונים לחלוטין. הבעיה היא שכאשר אנחנו לומדים הלכות ההלכות, אלא אז קוראים את זה, כן, רמב"ם יומי כזה, קוראים את זה במהירות. אבל מתנה זה סיפור אחד, הלוואה סיפור אחר לגמרי, שותפות סיפור אחר לגמרי גם כן, ולהעסיק אותו במלאכה אצלי זה שוב סיפור אחר. אז מה אני עושה? מתנה, הלוואה, שותפות או מלאכה? התשובה, כדי לחזק ידו עד שלא יצטרך לבריות לשאול. אז תחשבו, זה בתרשים הזרימה, זה השורש לחזק את ידו, ואז יש ארבעה כיוונים, או מתנה, או הלוואה, או שותפות, או מלאכה. צריך להחליט מה מן הדברים האלה נכון עבור האדם הזה, כדי לחזק ידו עד שלא יצטרך לבריות לשאול. זה המון עבודה, כי זה לא פשוט, זה לא מובן מאליו. עכשיו, לאיזה טווח אני מדבר? כן, אני צריך לייצב אותו, כן, אבל השאלה לאיזה טווח? אני יודע שעכשיו האדם מסכן בחובות, אני אתן לו כסף משתחרר מהחובות, רגע, אבל עוד חודשיים הוא שוב יהיה בחובות, הוא לא יודע לכלכל את ענייניו, טוב, אני לא יכול לדאוג לטווח כזה ארוך. אז השאלה לאיזה טווח אני חושב, התשובה היא, מדובר על וחי אימא. וחי אימא. הרעיון של חיים זה שיש להם יכולות ודינמיקה. זאת אומרת, אני צריך לעזור לו כדי שהוא יוכל לייצב את עצמו. אז כל עוד, עכשיו אני יודע, יש לו חסרונות, יש לו בעיות. כמו שאני בעצמי צריך לזוז מכיוון לכיוון, כך אני צריך להזיז אותו מכיוון לכיוון. כדי לאזן אותו. זאת אומרת שיש הבדל אדיר בין הצדקה הזאת לצדקה הזאת. הצדקה הזאת צריכה מינימום תשומת לב. כלום. שום תשומת לב. הדבר הכי טוב לתת הוראת קבע לארגון צדקה. הדבר הזה דורש תשומת לב מאוד מאוד משמעותית ורצינית. אז זה, והפחות מזה, זה פשוט פחות מזה לכיוון שונה לחלוטין. טוב, אני רק הראיתי את זה כפיתוי ביטיון כזה, כדי שתשימו אליו לב, זה אתם יכולים לומר בסופו של דבר שלפעמים הקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו כך ולפעמים כך, אבל זה דבר שהוא נצטרך לדבר עליו עוד בהמשך, אבל הוא מכתיב את ההלכות של צדקה. זה אומר מה בעצם האדם צריך לעשות. אז קודם כל בהלכה ברור, זאת המעלה הגדולה,
ואני לא בטוח שזה יש לו, ניתן לעשות מידת הצדקה אבולוציונית. אני חושב שזאת צדקה שכלית לחלוטין. אבל זאת השערה שלי, אם יש לכם יותר ידע או הקשבה או זה על אלטרואיזם, ואתם לא חושבים כך, אני אשמח לשמוע. זהו. אז עד כאן דברינו להיום. אתם מוזמנים לכתוב לרולי, או אם יש לכם דברים להשמיע, אם יש לכם דברים לומר, אני מאוד מאוד אשמח לשמוע שאני לא צודק. אם יבוא רבי זאב ויראה שטעיתי לחלוטין בעוד דבר, אני אשמח לומר את הדבר הזה. בעוד שחמט, רפואה שלמה. כל טוב, תודה, להתראות. הרב, אתה יכול להישאר שנייה שנבדוק משהו? כן. תודה רבה, להתראות. תודה, להתראות.